דקות הביתה, בלי אותו פסים. ברגל. ברגל. זה גם ברגל. הולכת ברגל. אני מתארגנת. זה חוצה של עבודה וחצאית. וגם חצאית של עבודה? גם שלנו, של הבית. אני שותה כוס קפה ויושבת לעבוד. וכאן רוב היום בעצם את יושבת כאן, ואני רואה ששמת פריט כמו הזה. כן, זה של אדם. מה שנוח לנו.